כמה ילדים יהיו לך? אז מה העיתון הרי? רגע. אני לא רציתי, לא ראיתי את עצמי עם ילדים תקופה מאוד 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 ארוכה. אין כאן הפתעות. אין הפתעות. לא. היה ברור לי שברגע שאני אהיה מוכנה גם לפרק הזה בחיים, הוא פשוט יפתח בפניי ואני אכנס אליו כמו גדולה, זאת אומרת... אבל איכשהו זה לא קרה. הכל עדיין פה, הכל בסדר. אני אגיד לך למה, זה באמת עניין אישי, אבל בכל השנתיים האחרונות, זה היה הזמן שיעדתי אותו בשנה וחצי האחרונות. חשבתי שאני יעץ מעט את הקצב ויכנס להליך של... אתה יודע. רגע, אני אסדר את ה... ואז מצאתי את עצמי אומרת כן לשמונה פרויקטים, אחד אחרי השני. שזה לא בדיוק, זה לא ככה מצב ממש רגיל. יכולתי לסרב וללכת לעשות דברים אחרים, אתה יודע. אבל לא. אני גם מרגישה ילדה במובן זה שכאילו, אולי כי עדיין לא התמסדתי, אז יש לי עוד תחושה כזאת ש... מה זה מרגישה ילדה? את לא זוכרת שום דבר מהילדות בכלל. בדיוק, כן. תספרי לי זיכרונות. מה את רוצה לדעת? לא יודע, היית ילדה שמנה, היית ילדה... הייתי ילדה רזה, מאוד. רזה, תמיד הייתי רזה. מה עוד? לא יודע, זיכרונות יחסית מוקדמים. תחשבי שאת בטיפול. אני לא ממש ביליתי. היו את השנים הראשונות שהם היו, אני חושבת, ששם, משם יש לי לא מעט הדחקות, אני חושבת. כל השנים הראשונות שנגיד בבאר שבע, עד גיל 12, בגיל 12 עברנו לחיפה, לקריות. אין לי משם, אולי יש לי זיכרון אחד בבית ספר, אני אומרת לך, או שניים. מה הזיכרון? אולי אפילו שלושה, אבל אין לי יותר. זה לא הרבה, אתה מבין? ספרי לי אחד מהשלושה. חיכיתי בהפסקה, שכבר ההפסקה תגיע, כבר שיגמר השיעור, שאני אוכל לנשום אוויר, אבל אז הייתי יוצאת החוצה, רק כמה שהייתי כל כך סגורה ובמועקה, הייתי עם מועקה מאוד מאוד גדולה כילדה. מועקה מאוד מאוד גדולה. אני לא יודעת, אני זוכרת שנצמדתי, זה מה שאני זוכרת, שנצמדתי לקיר, במסדרון של ההפסקה של הבית ספר, והייתי רואה, אתה יודע, היה בעיניי מחזה פשוט לא... שאני לא מבינה אותו, כל הילדים האלה שרצים ומשחקים וחופשיים כל כך, אתה יודע, הכל היה נראה כל כך חופשי ופשוט ורגיל וברור גם, הכל ברור, הכל בסדר. ורק אני הייתי עומדת ככה צמוד לקיר ומחכה ש... ולא מוצאת עצמי גם בהפסקה, אז הייתי כבר מחכה שכבר יהיה צלצול כדי לחזור לכיתה, שכבר יהיה, שכן תהיה מסגרת, אתה יודע, שיהיה משהו ברור. כי בעצם בהפסקה, אחד המועקות הגדולות שהיו לי, זה מה עושים בהפסקה. לא, וזה אני זוכרת עוד מהגן. זה אני זוכרת אפילו בגן. זה יש לי זיכרון גם מהגן. זה פשוט מאוד, מאוד חזק. לא ידעתי כל כך, לא לקחתי לעצמי את החופש מאוד כילדה, כי מאוד מאוד פחדתי להיות, אתה יודע, מאוד פחדתי, לא יודעת כל כך, שנייה. אני האמת היא שאני לא זוכרת הרבה, אבל... אני חושב פשוט זה מקום מאוד סגור פשוט. זה מצחיק, פתאום פשוט הוצפתי כי
כי אמרתי את המקום, ניסיתי לחפש את ה... את ה... את המילים שיכולות להבהיר את הסיטואציה הזאת של הפחד, ממה פחדתי, ממה כל כך פחדתי. אבל הייתי מבועלת, הייתי מאוד מבועלת. הרגשתי מאוד שונה, מאוד מאוד שונה, ואני חושבת שאחד הדברים שהכי פחדתי מהם זה שלא יקבלו אותי כשונה, ואני לא אוכל בעצם, כי נגיד לשחק בן לוקח בת במעגל, מאוד מאוד התביישתי, כי זה דורש הרבה חופש. וצחוקים, לא, בכלל לא צחקתי כילדה, אף פעם לא, לא ממש, לא הייתי ב... אתה יודע, לא הייתי שם במקום הזה של הצחוקים, של הריצות, של המשחקים בארגז חול, של אומרים שטויות, שמקללים, שאומרים מה שרוצים, לא הייתי במקום הזה, לא הייתי שם, אז ילדות מאוד, מאוד רצינית ומאוד... לוקחת אחריות על כולם ועל הכל. יכול להיות שגם משם לא כל כך רציתי כל כך מהר, אתה יודע, לקחת אחריות נוספת חוץ מעל עצמי, לאורך השנים, יכול להיות. כל דמות שאני מטפלת בה, בעבודה שלי, אני חופרת מאוד עמוק. אני לא מחפשת אותה אצל אחרים, אני מחפשת אותה אצל עצמי. והאנליזה הזאת והתרפיה הזאת, אני עושה אותה כל פעם מחדש. ואני שואלת את כל השאלות, ואין הנחות במקום הזה. Merci beaucoup. Merci. Au revoir. Non? Zara de Paris. Ah? Zara de Paris. כן. אבל תמיד זה, זה, זה מעניין, זה, זה, זה מרגש אותי, כי זה אומר שרואים פה את הסרטים שלנו, אתה קולט?